שלום חברים, שמי אהרון סגל. לפני שחזרתי בתשובה הייתי חבר בהרכב הטרנס אמרג'י למי שמכיר. לפני כ-15 שנה חזרתי בתשובה, אבל את האהבה למוזיקה לא עזבתי מעולם. תשע שנים הוצאתי אלבום סולו ראשון בשם אור האורות. היו בו גם כמה להיטים. עזר לי בהפקה שלו שותף שלי מסצנת הטרנס, גיא צוקרל, וחבר הילדות שלי. ומאז ועד היום חיברתי הרבה שירים, אבל לא זכיתי לסגור אותם. עד עכשיו שרחמו עליי משמיים, וברוך השם, יש אלבום חדש מוכן לצאת לאוויר העולם. חשבתי לקרוא לו אור חוזר, משתי סיבות. אחת, כי אור האורות חוזר, עם אלבום חדש. והשנייה, כי יש מושג כזה, הרבנו מדבר מזה, של אור חוזר. כשבן אדם מדבר לדיבורי אמונה על החבר, גם אם הוא לא מתחזק מזה, יש אור שחוזר אליו והוא מתחזק מזה. אז זה כל המטרה שלי בשירים. אין לחזק את השומעים ואין להתחזק בעצמי. אני מחכה לכם. שמה מעניין? הרי אני מקשר עצמי בכל מחשבותיי, דיבוריי, מעשיי, עסקיי, תנועותיי, רצונותיי, גאבותיי, ביחותיי, תפילותיי, מצוותיי, כוונותיי, שלי, של כל הנביאים אליי, בשכול התלויים בי. וכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, וכל הצדיקים האמיתיים שכוני עפר קדושים, אשר בארץ.